שלום מאזינים יקרים, ברוכים הבאים לפודקאסט פשוט לחיות בריא. אני גל דרורי, מטפל ברפואה סינית, יוצר תוכן המעודד אורח חיים בריא, מייסד ומנהל של מינג לימודי המשך למטפלים והמנחה של הפודקאסט. אני שמח לארח היום את דוקטור אורי צ'יזיק מאיר, אחד האנשים הבולטים בנושא מזון, בריאות והרבה מעבר. אורי הוא היסטוריון, סופר, וחוקר מסורות רפואה ותזונה מקומיות, מומחה לליקוט צמחי בר למאכל, והמקים של המרכז להנהגת הבריאות. כמו שאתם מבינים, יש הרבה מה ללמוד ממנו, גם בתיאוריה וגם ברמה הפרקטית, ואני מקווה וגם מציע שתשתמשו בידע הזה כדי לשפר את החיים של עצמכם ושל הסובבים אתכם. אם אתם מרגישים שההזנה לפרק הועילה לכם, אשמח שתשתפו אדם שאתם אוהבים ושהבריאות שלו חשובה לכם. רגע לפני שמתחילים, אני מזמין אתכם בזמן הפתיח הקצר לקחת נשימה עמוקה וטובה. אורי, ברוך הבא. ברוך הנמצא. תודה, מה שלומך? מצוין, תודה רבה. אני באמת שמח לארח אותך פה. אפילו מתרגש קצת. שמח להתארח. ואנחנו ישר נצלול לתוך הדברים. אז כן. במערכת יחסים שלנו עם אוכל, לרובנו יש הרגלים, לפעמים טובים, לפעמים פחות, והבחירות שאנחנו עושים הן נוטות לחזור על עצמן. אני מקווה שבפרק הזה אנחנו גם נעזור לאנשים לשפר את הבחירות שהם עושים לגבי מזון, גם לטוב מבחינת של מה להוסיף שיכול לשפר את התזונה ולהזין יותר, ומה להפחית, באיזה דברים לא כדאי לגעת וכדאי להתרחק מהם. אז אני אתחיל ככה מהשאלה הגדולה, מה בריא לאכול כל יום? איזה דברים טוב שנאכל וטוב שיהיו בחזרתיות שלנו באופן יומיומי? אז אני אגיד שעניין התזונתי הוא מאוד מאוד אינדיבידואלי, לכל אחד קצת מתאים משהו אחר. אבל אני אגיד באופן כללי שאנחנו באופן כללי צריכים לאכול בעיקר והרבה מאוד ירקות, פירות ועלים, שזה אולי המרכיב החשוב ביותר בתזונה שלנו. ואחר כך גם קצת מזון מן החי, זה יכול להיות בשר איכותי, ביצים וכולי, ואגוזים, בשמנים איכותיים, שמנים איכותיים מהצומח, ובסוף אפשר להוסיף גם דגנים וקטניות בתהליכי עיבוד מסורתיים, זאת אומרת דגנים וקטניות מעובדים, מוצסים וכולי. זו ככה צריכה להיראות בעצם התזונה היומיומית שלנו, ואנחנו צריכים להימנע ממזונות מעובדים בעצם כמה שיותר. ולפי מה בעצם הולכת ההגדרה בין מה מעובד ומה לא מעובד? תראה, בדיוק אני נמצא באיזשהו ויכוח עם משרד הבריאות, כי יש כל מיני דרגות עיבוד. היום, בדיוק לפני שנה, משרד הבריאות הוציא מסמך של עצמו, שבו הוא מגדיר מה זה מזון אולטרה מעובד. יש שיטה בינלאומית שנקראת נובה, שמדרגת את המזון לפי 4 דרגות עיבוד. אחד זה לא מעובד בכלל, השני מעובד בשיטות מסורתיות, השלישי, אני חושב, אני לא זוכר בדיוק את הדירוג שלהם, אבל קטגוריה האחרונה שהיא מרכיבה את ממנה מורכב רוב מה שיש בסופר, זה מזון אולטרה מעובד. זה מזון שהפעילו עליו שיטות עיבוד תעשייתיות וכימיקלים כדי לשנות את הצבע שלו, את הצורה שלו, להאריך את חיי המדף שלו, שזה בעצם המזון הכי מעובד שיש. ובדיוק היה לי ויכוח עם משרד הבריאות, כי לפי התיאוריה הזאתי, שמן מזוכח לדוגמה, שמן קנולה, אני מקווה שאף אחד פה שמאזין לנו לא משתמש חס וחלילה בשמן קנולה מזוכח, הוא מזון אולטרה מעובד, ומשרד הבריאות אומר שלא צריך או צריך להימנע ממזונות אולטרה מעובדים, כי כדי להפיק שמן קנולה משתמשים בתהליכי עיבוד תעשייתיים, מעלים אותו לטמפרטורה מאוד גבוהה, משתמשים בזיכוך פיזיקלי כדי להוציא משם את כל החומרים הטובים, ואז משתמשים באקסן, שזה חומר מאוד מסוכן כדי להפריד את השומן, ואז משתמשים בסודה קאוסטית כדי לשטוף אותו כדי שיהיה שקוף ויפה
ואנשים ירצו לקנות אותו בסופר, זה ברור לכל בר דעת שזה מזון אולטרה מעובד, ועדיין משרד הבריאות נתן לו סימון ירוק בסימונים האדומים והירוקים, זה לא שלא נתנו לו סימון, נתנו לו סימון ירוק. ואני אז היה. כזה יכול להיות, שלחתי את השאלה שלי כמובן למשרד הבריאות, הם יחכו שתתכנס ועדה בנושא כדי לדון, לא שאני חושב שתתכנס בקרוב, אבל זו באמת שאלה. בעצם מזונות אולטרה מעובדים, ומזונות שעברו עיבוד תעשייתי, מזונות שמזיקים לנו, שזה רוב המזונות הארוזים בסופר. כל מה שרוב מה שארוז, לא כל המזונות הארוזים, אבל הרבה מאוד מהמזונות הארוזים הם מזונות אולטרה מעובדים. אז אפשר כקו מנחה להגיד ברגע שאנחנו מסתכלים על הרכיבים ויש שם כל מיני דברים שהם לא בדיוק ברורים לנו, אז זה בדיוק מסוג הדברים שגם כדאי באמת להיזהר מהם. אתה יודע, גם אנשים צריכים ללמוד להפעיל שיקול דעת, לקרוא, ללמוד, להבין מה יש בתוך האוכל שהם אוכלים. בדרך כלל המאכלים עם האריזות הכי יפות, הם המאכלים הכי גרועים בשבילנו. הם הכי הרבה ציורים, תמונות, כי צריך לשכנע אותנו לאכול אותם. כן. ולצערנו זה עובד. כן, לצערנו זה עובד. אתה יודע, המוצר מזון השלישי הכי נמכר בארץ, המוצר מזון הארוז, זה שישיית זירו. לא ידעתי, וזה מזעזע. כן, שישיית זירו. במקום הראשון חלב, בקופסת קרטון, במקום השני קוטג', במקום השלישי, שישיית זירו. בוא ניגע אז רגע גם במנצחים, בראשון ובשני, אם ככה זה עלה. תראה, באופן כללי אפשר לדבר על חלב שעה, אבל חלב הוא לא משהו שאנחנו צריכים לצרוך. אמנם צורכים אותו כבר בין 4,000 ל-6,000 שנה, אבל זה לא משהו שצרכנו מבחינה אבולוציונית, חוץ מחלב אם כמובן. ואם כבר מישהו החליט לצרוך חלב, אז הוא רוצה לצרוך חלב ומוצר חלב, גם שבעל החיים שנתן אותו גדל ברווחה כדי שהחלב יהיה איכותי, וגם שאיבדו אותו בשיטות מסורתיות שהופכות אותו ליותר קל לעיכול עבור מערכת העיכול שלנו. וזה לא תמצא לא בקוטג' ולא בחלב בקרטון. והנה, אם נגענו קצת בהיסטוריה, אז אמרת בסביבות 4,000 או יותר שנה שאנחנו צורכים חלב. איך יודעים מתי העדות הראשונה שהתחלנו לצרוך חלב? יש כל מיני שיטות שבהם לומדים את ההיסטוריה והאבולוציה של התזונה. חלב, אנחנו יודעים, קשור במהפכה שנקראה מהפכת מוצרי המשנה, שזה השלב בהיסטוריה שלנו, זה היה שלב שהוא היה אחרי המהפכה החקלאית, שבו התחלנו לצרוך בעלי חיים לא רק בשביל הבשר שלהם. ויש לנו עדויות ארכיאולוגיות, יש לנו עדויות פיזיולוגיות לצריכת חלב. היום המדע ההיסטורי והאבולוציוני הוא מדע מאוד מאוד מפותח ומעניין. ואנחנו יכולים לדעת גם מתי התחלנו לצרוך בשר, כשזה היה לפני 2 מיליון שנה. וגם מתי התחלנו לצרוך חלב, שזה היה לפני בין 4,000 ל-6,000 שנה. הבדל משמעותי. מאוד משמעותי. בגלל זה עם בשר אנחנו מסתדרים קצת יותר טוב מאשר חלב. ומה עם הדברים שאפשר לדמיין, אבל שבעיניים שלי, לא כחוקר, לא בדיוק אפשר לדעת, כן במהפכה החקלאית שכבר מגדלים חיות, ואז יותר חיות נוטות להיות בהיריון ויש להם חלב, אז אנשים כיבדו את זה פשוט שזה לא שלהם ולא השתמשו בזה? אני חושב שתהליכים כאלה הם תהליכים מורכבים שאנחנו לא בדיוק יודעים איך הם התרחשו, אבל אני חושב שמה שקרה שלא היה צורך, בעצם העובדה שהתחלנו לצרוך מזון מסוים בדרך כלל הגיע מתוך צורך, והסיבה שבה במקומות מסוימים בעולם התחילו לצרוך עליו, לא הייתה בגלל שפתאום גילו אותו, תמיד ידעו שהוא שם, אלא בגלל שפתאום נוצר צורך להאכיל יותר אנשים. וכשאתה חולב את הפרה, ואז יכול לאכול את הבשר שלה בסוף גם, אתה יכול להכיל באמצעות הפרה הזאת הרבה יותר אנשים. וכשהאוכלוסייה גדלה, נוצר הצורך הזה, זה קרה באמת אחרי המהפכה החקלאית, והוביל למהפכה הזאת שאנחנו קוראים לה מהפכת מוצרי המשנה. ומבחינה מדעית, הזמן כזה של כמה אלפי שנים הוא לא מספיק, כדי שאנחנו נהיה בעצם ממש מותאמים ל... נכון, אנחנו עדיין לא מותאמים, אבל גם אני אומר, גם מי ש... רוצה לצרוך חלב, אתה יודע, אנחנו יודעים היום, או בשר לחילופין, שהדרך שבה מגדלים את בעל החיים,
מאוד מאוד משפיעה על האיכות של התוצרת שלו. ולכן, אם אני קונה חלב רגיל מהסופר, אתה יודע, זה פרה שחיה בצפיפות, בתוך החרה של עצמה, קיבלה הורמונים ואנטיביוטיקה, והיה צריך אוכל שלא מתאים למערכת העיכול שלה, וחלבו אותה 3 פעמים ביום, זה לא חלב שהייתי רוצה לצרוך בתור התחלה. אפשר להבין את זה, גם אני לא. מעולה. אם לא ניכנס עוד הרבה לעומק על חלב, אבל כן ככה אם העלינו את זה, אז מה בעצם מעבר לתמונה שציירת עכשיו, מה לא בריא בו, מה לא טוב בחלב לגוף שלנו? סיפור מאוד מאוד מורכב וארוך, אבל צריך להגיד שיש כל מיני גורמים, בעצם שני הגורמים העיקריים, חוץ מתהליך העיבוד והגידול של בעלי החיים שמפריעים לנו בצריכת החלב, אחד זה הלקטוז, זה הסוכר של החלב, שחלק גדול באוכלוסייה לא מסוגל בכלל לפרק אותו, והשני זה החלבון של החלב, שהוא מאוד מאוד קשה לנו למערכת העיכול, הוא בעצם לא מתאים למערכת עיכול אנושית, הוא מתאים למערכת עיכול של עגל, הוא מאוד מאוד גדול וקשה בשבילנו, אבל אלו שני הגורמים. אז דיברנו קצת על חלב, דיברנו על מזונות בעצם שצורכים הכי הרבה שהם פחות מומלצים. בוא נדלג רגע לצד השני, לדברים שכן טוב לצרוך. אז הזכרת עלים, זרעים, אגוזים. בעיקר, לא, בעיקר אני אמרתי דבר ראשון, ירקות, פירות ועלים. ירקות, פירות ועלים. חשוב ביותר בתזונה שלנו, זה צריך להיות 50% מהתזונה שלנו. יש פה גם ערכים תזונתיים מאוד גבוהים, אבל גם ירקות, פירות ועלים מכילים סיבים שיש להם שני תפקידים מאוד משמעותיים בעיכול שלנו. התפקיד הראשון זה שהם מייצרים את הרגולציה של התנועה בתוך המעיים שלנו, זאת אומרת, הם אחראים לתנועה של האוכל בתוך הצנרת, שזה דבר מאוד משמעותי, לקצב שבו המזון זז ומתעכל. הדבר שני, הם המצע, הם התשתית להתפתחות של המערכת החיידקית שלנו, במעי הגס, שזה גם מאוד מאוד משמעותי. לכן בעצם החומר הראשוני שממנו צריכה להיות מורכבת התזונה שלנו, הוא ירקות, פירות ועלים. מבושלים, מיובשים, חיים, איך שבא לכם. אז בואי ננסה רגע לצייר באמת יום מבחינת תזונה, כי רוב האנשים שאני מכיר לא אוכלים 50% ירקות, פירות ועלים. אז איך בעצם יוצרים את זה? נגיד בוא ניגע רגע בארוחת בוקר. תראה, האוכל הכי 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 טוב לארוחת בוקר זה פירות. אין דבר יותר טוב מפירות לארוחת בוקר. מערכת העיכול ריקה, זה מאפשר עיכול מצוין של הפירות. פירות זו התזונה האידיאלית לבוקר. לפתוח את הבוקר, במיוחד בקיץ, יש כל כך הרבה פירות מדהימים. מאלה בחור אפשר להחליף את הארוחת בוקר של הפירות בסלט, ירקות, אבל בקיץ יש כל כך הרבה פירות, אין כמו לפתוח את הבוקר בפרי. אם מישהו רוצה, אם מישהו לא מרגיש מספיק שבע, אפשר להוסיף כמה אגוזים, שקדים, אגוזי מלך, אגוזי לוז, משהו טוב. וככה בעצם צריכה להיראות ארוחת הבוקר שלנו. ומבחינת צורה צריכה, בין לאכול ככה לבין שייק? לא משנה. איך שזה הולך לך. מה שמתאים לך. שייק זה מעולה, אם עושים שייק אז אפילו אפשר להכניס חסה פנימה. ואז בכלל שדרגנו את הארוחה. הבוקר הכנסתי לשייק שלי מלפפון. מעולה, מעולה, מלפפון, סלרי, יש הרבה דברים טובים שאפשר להכניס לשייק. אז אם הזכרנו שייקים של פירות, אז אחת השאלות שעולות מנגד זה הנושא הזה של סוכר. האם זה משהו שצריך להיזהר ממנו, מעודף סוכר בשתייה של פירות ושייק? כן, ממחקרים שאנחנו מכירים היום, אנחנו יודעים שבעצם סוכר לא רק שהוא לא מזיק ברוב המקרים לסוכרת, אלא אפילו מועיל ועוזר להתמודד עם הסוכרת. כמובן שזה עניין מאוד מאוד אינדיבידואלי. וכל אחד צריך לבדוק, אתם יודעים, אתה יודע, היום בן אדם שיש לו סוכרת, הוא מודד את הסוכר שלו, והוא יכול לבדוק את ההשפעה של הפירות על הסוכר בגוף שלו. מה שכן מזיק לסוכרת, אנחנו יודעים, זה סוכר מעובד, וממתיקים מלאכותיים, וקמח לבן, ואורז לבן, ומכל אלו כמובן חשוב מאוד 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 להימנע. אז מי שיש לו סוכרת, אז צריך באמת לבדוק את עצמו, ומי שאין לו סוכרת, הסוכר תקין, כן. הבחירה של פירות בבוקר, גם אם זה הרבה, זה לא זה בחירה נהדרת. פירות זה לא מה שגורם לסוכרת, מה שגורם לסוכרת זה סוכר מעובד.
אז אנחנו יכולים להרגיש בטוחים עם פירות בבוקר, ואז אנחנו מתקדמים יפה לקראת המשוואה של ה-50%. עוד עניין שעונה לי עם פירות גם, שאני יודע נגיד עם אנשים שיצא לי לנסות שיוכלו פירות בבוקר, אומרים, זה לא, פוחדים שזה לא יסביע אותם, זה לא יסביע אותי אחרי שאני עוד פעם רעב ואז אני אוכל יותר. איך מיישבים את זה? אין בעיה לאכול הרבה אם אתה רעב, אין בעיה לאכול כל מיני דברים במהלך הבוקר והיום. אתה יכול לאכול קצת אגוזים אם אתה רעב, אתה יכול לאכול פרוסת לחם מחמצת, בקמח מלא, אין שום בעיה, או שיבולת שועל, לעשות דריסת שיבולת שועל. אין בעיה לאכול הרבה ארוחות ביום. אז אכלנו פירות, אחר כך אם היינו קצת רעבים יכולנו לנשנש אגוזים, אם היינו קצת יותר אז לחם מחמצת. למה דווקא מחמצת? כי בעצם תהליך התסיסה, לחם מלא, כן? מחמצת מלא. אנחנו אוכלים דבר ראשון דגן מלא, שמורכב מכל חלקי החיטה, ולכן הוא יותר מזין ובריא עבורנו, לא קמח לבן שזה בעצם סוכר, זה כמו לאכול סוכר מעובד. ומחמצת כי תהליך התסיסה הופך את הגרעינים ליותר טובים לעיכול עבור מערכת העיכול שלנו. זה תהליך מסורתי שהיה פה לאורך כל ההיסטוריה, ובעצם תהליך התסיסה מפרק חומרים שמקשים על מערכת העיכול, ולכן יהיה לנו הרבה יותר קל לעכל לחם מחמצת מאשר לחם שרק הייתה בו תפיחה של שמרים תעשייתיים ולא תהליך תסיסה. עכשיו, אני בדרך כלל יוצא לי לקנות יותר לחם שיפון או קוסמין, כן. וכשאני קונה בעצם לחמים, אפילו שהם בריאים יותר, בדרך כלל אפילו גם עליהם יש את האותיות לאי משהו וכאלה, בלחם מחמצת זה גם ככה? אם אני אלך למכולת ויקנה מחמצת? אין בסופר לחם שהוא טוב. אין לחם מסחרי בארץ שהוא טוב, לפחות לדעתי. כי לכל הלחמים בארץ, גם לחמי מחמצת מלאים שעושות המאפיות הגדולות, מוסיפים כל מיני חומרים, מאנזימים לאפייה ועד גלוטן מעובד. הדרך לאכול לחם טוב היא או למצוא אופה שכונתי, או לאפות לחם בבית. שגם לזה יש ערך מאוד מאוד גבוה, כי גם זה איזושהי תעשייה משפחתית, משפחתית כזאת, שכולם עושים ביחד, מייצרים איזשהו תהליך מעניין. והריח עושה טוב. כן. אוקיי. אז אם אנחנו הולכים על הקו הזה, אז הכנו לחם מחמצת בבית. מה נאכל עם הלחם הזה? מה כדאי? אפשר לשמן זית, ואפשר טחינה טובה שאנחנו עושים, אפשר איזשהו ממרח מאגוזים, אפשר ממרח מירקות, אפשר כל מיני דברים, זאת אומרת יש אין סוף דברים, אפשר לאכול חביתה מביצה אורגנית, אפשר לשים עליו ירקות באופן כללי, זה אפשרות, יש פה המון המון אפשרויות של איך לאכול את הלחם. ממרח ירקות נגיד, אז כולם מכירים את הממרח עגבניות או ממרח פלפלים, נכון. איזה עוד ממרחי ירקות יש מומלצים? תראה, כל ירק שתוכנים אותו יכול להיות ממרח. האמת שאתה יכול לקלוט חצילים ואז יהיה לך ממרח חצילים כלואים. אתה יכול לבשל קישואים ולעשות ממרח קישואים עם אגוזים. יש מלא אפשרויות טובות לממרחים. מומלץ. ואם אנחנו ממשיכים את היום, הגענו לצהריים, לארוחה העיקרית. אז תראה, כל בן אדם יכול לאכול מה שמתאים לו. אתה יודע, בדרך כלל אוכלים איזשהו ירק, זאת אומרת, או ירק מבושל, או ירק בסלט, שזה מאוד מאוד חשוב. ואז תוספת, יש אנשים שיוכלו חתיכת בשר, יש אנשים שיוכלו איזה דגן מלא כמו אורז או שועית. וכדאי שבארוחה הזאת גם יהיה ירק. ירק כדאי בכל ארוחה. חסה וגם ירקות אחרים, מלפפון, סלט, זה בכל ארוחה כדאי לאכול ירקות. אין ארוחה שלא כדאי לאכול בירקות. אוקיי, הגענו לצהריים, משהו שעולה לאנשים הרבה פעמים בבוקר, ומי שעוד מושך את זה, אז כבר בצהריים זה בדרך כלל מגיע, זה קפה. קפה, תראה, קפה זו שאלה מאוד מורכבת, וצריך להגיד שקפה הוא בעיה. למה? זה בעצם, זה לא אוכל, קפה זה לא אוכל. זה בעצם סוג של סם פסיכואקטיבי שאנחנו צורכים. אנחנו מכורים לקפה, הוא מעורר אותנו, זה לא דבר שהוא טוב בשבילנו, קפה. אני מודע לכך שכולם שותים קפה, זה ברור, או רובם, 99%, ובעצם מה שאני תמיד אומר לאנשים, צריך לשים טוב טוב לב שלא מגזימים עם העניין הזה של הקפה. אתה יודע, מי ששותה כוס אחת ביום של אספרסו, זה לא כזה נורא.
אבל אנשים שותים קפה לאורך כל היום, והוא מזיק לנו, הוא מזיק למערכת העיכול, הוא מזיק אפילו יכול לגרום לתופעות כמו דיכאון או חרדה, ברגע שאנחנו מכורים. ולכן אני ממליץ לא להיות מכורים לקפה, ולא להתייחס אליו כאוכל כמובן. זה משהו שלצערנו נתקל הרבה בקליניקה, כאלה שהקפה לפעמים ממש, הקפה עם החלב ממש מחליף להם ארוחה. כן. ובאמת יש גם איזושהי, אני חושב, מגמה, כאילו אצל צעירים רואים את זה באופן מאוד ברור, שמכונות אספרסו מאוד זמינות בבתים ובעבודה, ואנשים כבר, כאילו פתאום, כבר 5 ביום זה לא חריג אפילו. נכון. אתה אומר נכון, שזה ב... בעיה קשה מאוד, לא יותר מאחת. בוא נמשיך עם הגלישה שלנו על אוכל לאורך היום. אז בצהריים אנחנו אוכלנו ארוחה מזינה וטובה, ארוחת ערב. אז תראה, דבר ראשון, שוב פעם, זה מאוד אינדיבידואלי. יש אנשים שמדלגים על ארוחת ערב, שמספיק להם לאכול פרי. דרך אגב, הרבה אנשים שמתמודדים עם בעיות של שינה, אם הם ידלגו על ארוחת ערב, הם יצליחו לישון הרבה יותר טוב. ולכן אני הרבה פעמים ממליץ לאנשים לדלג על ארוחת ערב. אבל בעצם בארוחת ערב צריך לאכול משהו קל. כמו מה? זה יכול להיות, שוב פעם, זה יכול להיות סלט, זה יכול להיות איזשהו דגן, זה יכול להיות דייסת שיבולת שואה, זה יכול להיות בורגול המלא או פריקי עם ירקות. יש אין ספור אופציות, אבל עדיף שזה יהיה משהו שהוא יחסית קטן וקל לעיכול, ולא משהו קשה לעיכול כמו בשר לדוגמה, שהוא הרבה יותר קשה למערכת העיכול. יותר ירקות ויותר איזשהו דגן מלא או קטנית כדי שיהיה יותר קל לעכל. ומתי כדאי לסיים לאכול? נניח לאדם שהולך לישון ב-11 בערב. דבר ראשון, זה לא טוב ללכת לישון ב-11 בלילה, צריך להגיד. אנחנו צריכים ללכת לישון מקסימום ב-10, ואפילו לפני, זה יהיה לנו יותר טוב מבחינה ביולוגית. אבל למישהו שהולך לישון ב-11 בלילה, לא הייתי אוכל אחרי 7. לא הייתי אוכל אחרי 7. אני מבין שיש לעתים מסיבות ועניינים ואירועים, זה בסדר. אבל לא כל יום צריך להיות אירוע. ולכן הייתי ממליץ לאנשים לאכול מקסימום ב-6:30 את ארוחת הערב שלהם. אני הרבה פעמים אוכל אפילו ב-4 את ארוחת הערב שלי, ומשם אני כבר לא אוכל עד השינה. אם אני מאוד רעב, מקסימום אני אוכל איזה פרי קטן לפני שאני אלך לישון. ואז זה בעצם כמו בשיטה של צום לסירוגין יוצא, נכון? נכון, נכון. נכון, נותן למערכת העיכול קצת מנוחה. זה מאוד טוב לתת למערכת העיכול מדי פעם לנוח. כן. לא חייבים כל הזמן להפעיל אותה ולאכול. כמו שהתודעה שלנו חייבת לנוח. נכון. אז זה אנשים בלילה. הרבה פעמים יש להם נטייה לאכול בלילה, ולפעמים המערכת עיכול כמעט ואין לה מנוחה. נכון. אורי, אחד הדברים שיצא לי לשמוע שאתה מדבר עליו לא מעט, זה נושא של התססה. מה הרעיון הזה? מה זה בעצם התססה? ולמה זה? מה היתרונות של זה? אני מציס, בעצם לאורך כל ההיסטוריה, בני האדם השתמשו בתהליכי תסיסה של מזון, כדי גם להאריך את חיי המדף של האוכל שלהם, וגם להפוך אותו בהרבה מקרים, במקרים ליותר קל לעיכול עבור מערכת העיכול האנושית. כמו שאמרנו עם הלחם לדוגמה, אחרי שאנחנו מתסיסים אותו והופכים אותו ללחם מחמצת, הופך אותו ליותר טוב עבור מערכת העיכול שלנו. והתהליכים האלה מאוד משמעותיים, תהליכים שהתפתחו במשך אלפי שנים של ניסוי וטעייה, וגם הם אינסופיים. אפשר להציס ירקות, אפשר להציס בשר, אפשר להציס לחם וחיטה, אפשר להציס חלב לגבינות, וכל התהליכים האלה יש להם משמעות מאוד מאוד גדולה, ואפשר לעשות אותם בבית. ואני מלמד התססה כדי להחזיר בעצם את התססה הבית. אנחנו מאבדים את המסורת הזאת של התססה, כי אנחנו כבר לא מבשלים בבית. אנחנו קונים אוכל מוכן, משומר, כפור, חומרים משמרים, ובעצם העידן התעשייתי דחק את ההתססה הצידה, ואני מבין, מבחינתי לפחות, אני חושב שיש ערך גדול מאוד, גם מבחינה מסורתית וגם מבחינה תזונתית, להתססה, ולכן אני מנסה להחזיר את ההתססה הביתה. אני מעודד אנשים להציס אוכל בבית. מאוד מאוד קל לכם, כרוב כבוש או לימון כבוש, או מלפפונים חמוצים או זיתים, כל הדברים שאנחנו מכירים, והמידע על איך לעשות את זה, והמתכונים מאוד מאוד זמינים דרך הרשת, ואין בעיה שכל אחד יציס קצת בבית. זה משדרג מאוד את המזווה של הבית, וגם הופך את התזונה שלנו ליותר בריאה.
בתוך ההססה יש לנו גם עניין של חיידקים טובים, נכון? זה בעצם ממש מעין פרוביוטיקה כן, למרות טבעית. שאנחנו לא אוכלים את האוכל המוצס בשביל החיידקים. אנחנו אוכלים את האוכל המוצס בשביל המצע, התשתית שמייצרים החיידקים במערכת העיכול. זאת אומרת, תהליך התסיסה מייצר במזון תשתית טובה לצמיחה של חיידקים טובים במעיים שלנו, ובשביל זה, זה לא פרוביוטיקה, זה פרביוטיקה, זה התשתית היא חשובה. בגלל זה חשוב מבחינה בריאותית לאכול ירקות מבסיסיים. זה באמת חשוב. אצלכם אתם במרכז להנהגת בריאות, אתם מלמדים את זה? בעצם המרכז להנהגת הבריאות אני הקמתי כדי ללמד את כל מה שאני עוסק בו, אז מה שאנחנו מלמדים במרכז להנהגת הבריאות זה גם, זאת אומרת, גם מסורות מקומיות של התססה וליקוט וטכניקות בישול עתיקות, וגם את ההיסטוריה והאבולוציה של התזונה האנושית, וגם רפואה עתיקה וכל מיני נושאים אחרים. זאת אומרת, זה גם עיוני וגם מעשי מה שאנחנו מלמדים פה. אנשים באים לפה כדי ללמוד על ההיסטוריה, האבולוציה, הפוליטיקה, הכלכלה ופיזיולוגיה של האוכל. כן, בהחלט. מדהים. איפה זה פה? אני עכשיו מדבר איתך מהספרייה שלי, כמו שאתה רואה, שנמצאת בקיבוץ נווה איתן, בעמק בית שאן. אתה יודע, זה המסננת הכי גדולה שלי, כי מי שבא עד לפה, זה אנשים שבאמת רוצים ללמוד. רוב הסטודנטים צריכים לנסוע שעתיים בכל כיוון כדי ללמוד פה. ככה אנחנו יודעים שמי שבא לפה באמת רוצה ללמוד. נשמע מדהים. ואיך אם דיברנו באמת על שימור, אז באמת הנה דוגמה טובה במקום שהוא חם, איך הדברים נשמרים? נשמרים בכל זאת בצורה טובה, כן, מספיק מזווה? נשמרים בצורה מאוד מאוד טובה, בלי קשר לחום. גם בחום דברים משתמרים. אבל גם אפשר לייבש פירות, לעשות כל מיני דברים כדי לשמר מזון, זה לא רק הצסה. יש כל מיני שיטות, ואנחנו מנסים לתרגל את כולם פה. נשמע ממש שליחות. משתדלים. הנושא של תזונה ומסורת זה משהו שהוא מאוד מעניין, ונשמח ככה שנתחבר לזה גם אולי אפילו מהמקום של האדמה שאנחנו נמצאים בה. ארץ ישראל, מזרח תיכון, ואני רוצה לשאול איזה שיטות מסור, איזה שיטות עיבוד מסורתיות היו פעם, שאנחנו רואים אותן חוזרות היום, או רואים אותן עדיין בשימוש היום? תראה, אנחנו בבעיה, אנחנו משמידי מסורות פה במדינת ישראל, ולצערי אנחנו לא מפתחים שום מסורות עתיקות ולא מחזירים אותן, וזה עצוב מאוד, כי יש לנו פה גוף ידע אדיר, גם של חקלאות וגם של שיטות של עיבוד של מזון שאנחנו מתעלמים ממנו. ואני לא רואה את השיטות המסורתיות חוזרות לצערי. עכשיו קצת יש יותר אנשים מתסיסים ויותר אנשים מלקטים, אבל בהחלט יש ערך מאוד גדול לחזור לצרוך צרכנות מקומית ולעשות חקלאות מקומית אמיתית וטובה וסביבתית, וגם להשתמש בשיטות העיבוד המסורתיות. יש מדינות בעולם שממש מעודדות את זה, אצלנו לא כל כך עושים את זה, אצלנו לא מעודדים את המסורות. בשוליים אפשר לראות כל מיני דברים שחוזרים, כמו שאמרתי עכשיו, כשאנשים יותר מתסיסים, או שהם יותר מלקטים, אבל במיינסטרים אנחנו בעצם בתחום הזה לצערי הולכים אחורה, אנחנו מחסלים את החקלאות המקומית, אנחנו לא תומכים בה, אנחנו תומכים ברשתות, ובמזון המעובד, וצריך להגיד שזה לא נראה, אנחנו לא בתקופה טובה מהבחינה הזאת. באמת אתה אומר, נתת דוגמה מדינות אחרות שדווקא מעודדות את זה, זה נוגע באמת גם כן, בפוליטיקה כן, של מזון, איך מעודדים? בקוריאה ובסין יש תקנים מיוחדים שמאפשרים לאנשים לעשות הכנה מסורתית של מזון בבית. אם אני אנסה לעשות לך פה עכשיו איזשהו מתכון לקרוב כבוש ולמכור אותו, משרד הבריאות מיד יבוא ויעצור אותי, כי אסור פה לעשות הכנה מסורתית, צריך תנאים סטריליים. אז יש מדינות שבהן המסורת כל כך חשובה, שאפשר שיש תקן מיוחד להכנה מסורתית. בנושא חקלאות לדוגמה, באירופה, אם אתה רוצה לעשות חקלאות סביבתית, חקלאות מקומית, חקלאות מסורתית, אתה מקבל תמיכה מהאיחוד האירופי כדי לעשות את זה, כי הם מבינים את הערך של זה. זה נקרא לעודד. אז הנה כבר שתי דוגמאות טובות. עכשיו, ברמת האנשים, אם מישהו רוצה לעודד בעצמו, אז איזה דברים הוא יכול
אז הוא יכול להתחיל להכין להקפיד דברים עליהם. בבית. הוא יכול להתחיל להכין דברים בבית. יש גם באתר שלי הרבה מאוד מתכונים של התססה ומתכונים מסורתיים, וצריך להתחיל לבשל בבית. זה טוב גם ליחסים בתוך המשפחה, כולם מבשלים ביחד, יוצרים משהו חדש. זה גם טוב לבריאות, זה גם טוב למערכות היחסים ולעשייה שלנו, זה דרך להתחבר לילדים שלנו, ופשוט להתחיל לעשות. יפה, אז יהיה, אני אדאג גם לקישור של זה בביו של הפרק. ודבר שהייתי רוצה לסיים את עוז, לגעת רגע בדברים שבאמת לתת עוד קצת מקום לדברים שאנחנו רוצים להיזהר מהם. אז נתנו מקום לדברים שבריא לאכול, אבל כמו שאמרנו בהתחלה, הרבה אנשים אוכלים דברים ש... הם לא טובים, אז נתנו דוגמה של בעצם על אריזות יש כל מיני אותיות או זה, אבל אני חושב שלהרבה אנשים זה באישור משרד הבריאות, אז אולי זה בסדר, אולי זה לא עד כדי כך נורא, מקטינים ראש בקטע הזה. נכון, זה עניין של חינוך והדרכה בעצם, אבל יש את קבוצת החומרים שאנחנו הכי מרעילים אותם, חוץ מהחומרים המשמרים וכל החומרים שיש באוכל. יש כמובן סוכר מעובד שהוא בעיה מאוד גדולה, גם סוכר מעובד, גם קמח לבן וגם אורז לבן, זה הכל אותה קטגוריה, צריך להפסיק לצרוך אותם. להפסיק לצרוך אורז לבן? כן, בהחלט, אורז לבן זה סוכר, צריך לאכול אורז מלא, ובמקביל גם להפסיק לצרוך שמנים נחותים. שמנים נחותים הם שמנים מזוכחים, מרגרינה, ולחזור לשמנים האיכותיים שיש כמו שמן זית, אגוזים ו... וכולי. אז זה ככה דברים שהם מאוד רחבים, בוא ניתן אולי באמת עוד כמה דוגמאות כמו האורז שנתת, אז כשאנחנו אומרים לא לאכול מרגרינה, אז אנחנו מדברים גם על לא לגעת בבורקסים. נכון, וקרוסונים ועוגות מוכנות שקונים בכל מיני מקומות. בעצם כל השומן המוקשה הזה, הצמחי, מתחבא לנו בכל מיני מזונות מעובדים. לכן אתה יודע, הכלל הכי טוב זה לא לקנות מזון מעובד שיש בו הרבה מאוד חומרים ומרכיבים. לקנות מזון שהוא טבעי. כן, ושקונים גם לפעמים, כמו שאמרת, אריזה נוצצת, לפעמים אפשר לראות עוגיות בריאות, גרנולה ואגוזים, ובתוך זה יש באמת את נכון, השומן וזה חשוב הצמחי. מאוד לקרוא את רשימת הרכיבים. זה המקום הכי חשוב לקרוא על האריזה, רשימת הרכיבים. אוקיי, אז מרגרינה נתנו כמה דוגמאות, ושמנים, מי שנגיד... אוכל בחוץ, אבל בבית הוא לא צורך שמן קנולה, אבל הוא כן אוכל בחוץ, אז מאיזה דברים הוא צריך יותר להיזהר? באופן כללי בדברים שומניים צריך להיזהר. ולכל, אתה יודע, אני מבין שקשה להימנע מפלאפל לדוגמה. אז פלאפל תאכלו עם הרבה ירקות ופיתה מקמח מלא, למרות שיש שם קצת שמן מזוכח. אבל לאכול קרואסון או עוגה או כל דבר כזה סופר מעובד, לא הייתי עושה. עוד דברים שככה נפוצים שאנשים אוכלים הרבה ושאנחנו... שתייה ממתקים ושתייה ממותקת. זה הדבר הראשון להיפטר ממנו. ממתקים ושתייה ממותקת. כן, סוכר מעובד עם חומרים. אין, כל הוא ממכר, צריך להוציא אותו מחוץ לחוק. יש פה הרבה מרכיבים מאוד מאוד בעייתיים בתזונה המודרנית שלנו, וצריך להפסיק לצרוך אותם. גם בזירו יש קפאין, דרך אגב. גם זירו ממכר. הרי זה לא טעים בשום דרך. מה עם חטיפים שאנשים בעצם מקלילים ראש, נגיד כמו במבה, שאנשים מרגישים מאוד בנוח לתת את זה לילדים ובעצמם? זה עדיין מזון מאוד מעובד. תפכו את האריזה ותקראו מה יש ברשימת הרכיבים. כן, אז זה תאכלו ממש פירות, תיתנו המוטו. לילדים שלכם פירות, תיתנו לילדים שלכם אגוזים, תעשו להם ממרחים מאגוזים, תעשו להם שוקולד בבית, יש מלא מתכונים באתר שלי, אפשר לראות. הלוואי שהורים באמת יישמו את זה, אני כל פעם שאני הולך ליום הולדת ואני רואה את השולחן ממתקים שנותנים, אני מזדעזע. זה נורא ואיום, אבל אני מקווה שזה ישתנה, לאט לאט ראיתי במקומות מסוימים, זה משתנה, כי אנשים פתאום מבינים את המשמעות. אני ממש איתך בתפילה על זה, שיהיה לנו שינוי במקום הזה. אורי, מי שרוצה, אני אשים גם לינק בפרק, אבל מי שרוצה בעצם לעקוב אחריך, מתכונים, אז אפשר לעקוב גם בטוויטר, גם באינסטגרם, וגם בטיק טוק, וגם
פייסבוק, בכל מקום כמעט, אפילו ביוטיוב, יש כל הזמן סרטונים על איך לקרוא אריזות ומתכונים, וקצת על פוליטיקה וכלכלה של אוכל, והיסטוריה, וכמובן יש באתר שלי המון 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 חומר שאפשר להגיע אליו. אורי, תודה רבה. בבקשה. נעמת לי מאוד, ואני ככה, כבר ככה אדאג לקחת כמה דברים תבוא לבקר גם בנווה בשבילי. איתן. זה נראה לי באמת צעד שאני צריך לעשות. מעולה, יאללה, אני מחכה לך פה. יש. וגם לכל מי שמאזין ורוצה לבוא לבקר. אז תדעו שאני נוסע, וכדאי לכם להצטרף. תודה רבה אורי, ותודה רבה גם לכם מאזינים יקרים. אם הדברים ששמעתם כאן בפודקאסט עודדו אתכם לחיות חיים בריאים וטובים יותר, בבקשה תספרו ותשתפו גם את החברים והסביבה שלכם. רק ביחד נוכל ליצור מציאות ועולם בריא יותר. נתראה בפרק הבא.